בנק וואן זירו מציג. היום, כדי לקבל שירות של בנקאות פרטית, אתם לא צריכים כזה. וגם לא כזה. לא את זה. וגם לא אותו. בעצם, אתם לא צריכים את כל אלו. אתם פשוט יכולים לעבור בנק ולהרגיש מיליון דולר גם אם אין לכם מיליון דולר. עדיין. לראשונה בישראל, בנק וואן זירו, בנקאות פרטית דיגיטלית. עם מנהלי ומנהלות כספים אישיים, שירות 24/6 וצ'קאפ פיננסי יומי בטכנולוגיית AI. בנק וואן זירו, בנקאות פרטית דיגיטלית. עוברים עכשיו.